עבדתם קשה, סברתם ניסיון, למדתם, השקעתם בקורות חיים, אז למה אף מעסיק לא חוזר אליכם? רגע, רגע, ידעתם ש87% ממחפשי עבודה לא מזומנים לרעיונות? ולא סתם, כדאי שתכירו את הסננים האוטומטיים, האויב הגדול של כל מחפש עבודה. מדובר בתוכנה הבאה מעסיק מגדיר מראש את דרישות התפקיד לפי מילות מפתח רלוונטיות. התוכנה סורקת את קורות החיים ששלחתם, ואם לא השתמשתם במילים הנכונות, לא תעברו את הסינון. לאחר שכתבתי למעלה מ12,000 קורות חיים לכל התפקידים, התחומים והדרגים בשוק העבודה, אני מכירה את כל הסודות ומילות המפתח שיש היום לכל משרה ומשרה. רוצים לעבור את הסננים האוטומטיים ולהתקבל למשרת החלומות שלכם? שלחו לי את קורות החיים שלכם, אני אבצע בדיקה שלהם ללא כל עלות, ואתן לכם חוות דעת מקצועית והערות פרקטיות לשיפור.